חלק 3, והפעם טעימת מוצ'י. מוצ'י בטעם מנגו. בואו נפתח. נראה טעים. אין כל כך ריח, זה בטעם מנגו, כבר אמרתי נראה לי. בואו נטעם. צריך לחכות לזה, לתת קצת לזה להפשיר. תפשיר, בואו נטעם. ככה זה נראה. דירוג 6 מ-10. טוב, וככה נגמר לנו הוולוג. היה ממש כיף. החוויה 10 מתוך 10 כי ממש כיף פה, אבל טעמים של האוכל ביחס למחיר, ביחס להכל 8. גם דירוג טוב, שלא תגידו שלא. שלהם לא היה יותר טעים. מחר אולי אני אצלם לכם גם. שלהם לא היה כל כך הרבה עמדות. כתבו לי בתגובות אם אתם רוצים ולוגים כאלו או יותר ולוגים של, אתם יודעים, כי עדיין לא לקחתם בי את הצד, את הכל ואת הכל. קיצור. זהו.